שלום, אני ארנינה קשטן, מייסדת מרכז מיתרים, מנחה, מאפשרת, מנטורית, מורה דרך, מטפלת. אני עובדת עם אנשים יותר מ-20 שנה. ומה שאני מנסה ורוצה ולרוב מצליחה לעשות הוא להביא מעולם ההתנסויות והתובנות שלי בחיים למפגשים שלי עם אנשים כדי ללוות אותם כברת דרך במסע המאתגר, הקסום, מלא המהמורות והמאלף הזה בדרך אל עצמם. בדרך כלל הם יוצאים מן המפגש המשותף שלנו עם תחושת חיבור הרבה יותר גדולה למי שהם, עם בהירות לגבי מה באמת חשוב להם, ועם יכולת להסתכל, להתייחס ולדבר עם עצמם ועם אחרים כל כך אחרת שכל היחסים שלהם משתנים, וכמובן גם החיים כולם. המפגש הקרוב איתי הוא ריטריט בין יומיים, ב-2 ו-3 בנובמבר, שהתמקד בסוגיה שמאוד יקרה ללבי, שאני קוראת לה השיחה הלא מדוברת. אותה שיחה שאנחנו אף פעם לא יודעים או לא מעזים לנהל עם אחרים, ושלרוב נסתר אפילו מעינינו שלנו. מה שגיליתי במהלך חיי הוא שככל שאני יותר מודעת לשיחה הפנימית הזאת ולומדת להקשיב לה בלי להתפלץ, אני הולכת ומתחזקת בתוכי עד כדי שאני יכולה גם בהדרגה להביא את השיחה הזאת לכלל דיבור חיצוני. וככל שהדיבור הזה מתרחש יותר, הוא מחולל פלאים ביחסים שלי עם עצמי ועם אחרים. אז אם את או אתה צופים כרגע בסרטון הזה והדברים מדברים עליכם, אולי זה אומר שעכשיו הרגע הנכון גם לכם להצטרף אלינו ב-2 בנובמבר כדי לפגוש את עצמכם ממבט חדש לגמרי. אני רוצה להזמין אתכם לחוויה שהיא באמת לא רגילה. המתנה של לקבל עוד חלקים מעצמי בחזרה לא תסולא בפז. ובגלל שלעצמי לקח כמה שנים טובות לאסוף את החלקים המפוזרים שלי, אני ממש מרגישה תחושת שליחות ולתת לכמה שיותר אנשים את הפנינים שמצאתי. ולהחזיק למענם את הפנס כשהוא מכוון לפינות האפלות שאנחנו עצמנו בקושי יכולים לראות מרוב אימה, בושה או אשמה. כשמישהו מחזיק לנו את הפנס הזה, הוא קצת מקל על הבדידות הצורבת במקום הזה ולא מרפה מאיתנו ועודנו מהלכים בשביל החשוך, אנחנו יכולים להעז הרבה יותר להתבונן פנימה ולראות. ואפילו לגלות שהשד לא כל כך נורא כמו שחשב. זה מה שאני אוהבת לעשות, וזה מה שאני אעשה איתכם גם בריטריט הזה. שניה, שיצרה את הריטריט לכבודי, והרבה תודה לך שוב, יזמה את הריטריט הזה אחרי שהשתתפה בריטריט אחר שבו הנחיתי, וחוותה בעצמה את הקסם שבלפגוש את עצמנו מחדש, ממקום אמיתי, חשוף, אמיץ. אני לא יכולה לתאר לכם כמה זה מרגש להיות שותפה לגילויים שהתהליך הזה מוליד. כתבתי עוד על ההתרגשות הזאת עוד במסר שתקראו בהמשך. רוצים כבר להירשם? נהדר. תוכלו להתקשר לי לשניה, גם לטלפון שלה תמצאו בהמשך, ואפילו אולי נתראה. 2 בנובמבר, מושב אבן ספיר, סמוך לירושלים. מה אתם אומרים? אני בכל מקרה אהיה שם. להתראות.